בקיצור, קמתי בבוקר, הסתכלתי על השעון, 7:47, חייכתי. הסתכלתי על השאפצק, 4:08 בצפוני. אין מצב. אמרתי למק שלי שאני משלשלת. הוא אמר לי, זה לא מעניין, תתעלי לצפוני. הלכתי לממ"מ, אמרתי לה שיש לי כאבי גב נוראיים. היא אמרה לי, שתקי ותעלי צפוני. הלכתי לממ"פ, אמרתי לה שיש לסבתא שלי בת מצווה. הוא אמר לי, יאללה אמא, לא לובל את המוח, תעלי כבר לצפוני. באסתי, התעלפתי, התעוררתי בחופליה. הכל בסדר, שתי מים, תעלי לצפוני. התעלפתי שוב, פינו אותי למול נבו. בדרך זרקו עלינו אבנים. העצור היה בן 47. חייכתי. חזרנו לוורד כדי להביא אוכל לאלנבי. הגענו למול נבו. הפרמדיקית אמרה לי, כל בסדר, שתי כוס מים ותחזרי לכלוב. התבאסתי. בכלל רציתי גימלים. הלכתי לשקם. שאלתי את השקמיסט, מה בא לי? מה אתה ממליץ? מותר לך לקחת מה שבא לך? אנשים באמת קונים קודמים בשקם? תבדוק אם יש לי כסף בחוגר. שקמיסט לא חייך. לקחתי סיגריות, שתי פחיות מבצע ומלא שוקולדים. שילמתי 47 שקלים. חייכתי. השקמיסט לא חייך. פתאום הגיע ה... חיילת. הרס"ר שאל, למה את בלי כומתה? חשבתי על תירוץ. הפרמדיקית גנבה לי אותה, השקמיס גנב לי אותה, הסמגד גנב לי אותה, החייזרים גנבו לי אותה, נכנסתי להישפט. הסמגד אמר, את מודה באשמה? אני אמרתי, זה החייזרים. קיבלתי 47 יום ריתוק. חייכתי. בכיתי. הלכתי למשק איתש. לפחות לא קיבלת כלא. אמרתי, אני צריכה מיוחדת. לא קיבלתי. הלכתי לאכול. חיכיתי בתור 47 דקות. חייכתי. יש שניצל א', אני רוצה את זה. זה שניצל הפתעות. יש מנהל של יאקים. זה המנהל הצפונית. למה לא מכינים את החוגשיות לפני? לקחתי שניצל טירה. נחנקתי. פינו אותי להדסה. ואז פתאום צעקו, חבר'ה יש הפצה! תעיף אותה שם ותיקח אותה! קדימה, קדימה, תורה רכיב! קדימה! שיט. חיכיתי, חיכיתי, וחיכיתי, חיכיתי. מצאתי טרמפ. רחבתי, נסעתי, עפתי, בסוף הגעתי לפלוגה. בקיצור, עליתי לצפונית. ופעם הצפונית? מצליח. איך נשמע? מצליח. איך נשמע?